רוני, אתה מרוצה מהתוצאות של הבחירות? אני בכלל לא מרוצה מכלום, אני אגיד לך למה. בטח. כי החבר'ה פה מפספסים את העיקר. הבעיה פה זה לא ימי בממשלה, הבעיה פה זה 120 חברי כנסת שהזניחו את המדינה הזאת בצורה זוועתית במשך המון שנים, אבל הציבור הישראלי הוא נאיבי לפי דעתי, והוא לא מבין מה עושים לו. לפי דעתי זה לא משנה אם זה ביבי או גנץ, מבחינת העם הם אוכלים את אותו קש, בסדר? אתה רואה שהחבר'ה כאן מתלוננים על הביטוח לאומי, הם מתלוננים על נכים, מתלוננים, יש הרבה תלונות בעם, למרות כל התלונות הם עדיין מעריצים את ביבי, כי זה פשוט, אתה יודע, אני לא יודע איך להסביר את זה, איך אפשר להעריץ את מי שמדכא אותך, אבל זה לא רק מופנה נגד ביבי, לפי דעתי הוא אחד מתוך 120 חברי כנסת, שבבירור לא עושים את המקסימום, ואם בכלל אם עושים את המינימום זה לא בטוח. הגיע הזמן שחברי הכנסת ינהלו את הכנסת בצורה ראויה, ויפסיקו לריב, יפסיקו לריב על הכיסאות שמה, ויטפלו בעם, ולא יזניחו את העם, והליכוד ולא ליכוד, זה לא משנה איזה מפלגה, לכולם אותו הדבר. הליכוד שלט בעם 8 שנים, והמצב פה החמיר, יש פה הרבה יותר אנשים מסכנים, המחירים פה טסים לשמיים, וביבי לא רואה, הוא לא יודע כמה עולה פלאפל אפילו. גם הם לא יודעים, חברי הכנסת, אני רק מקווה שתקום עכשיו, שמעתי שהולכת לקום מפלגה חדשה, שרוצה להכניס את כל המושחתים לכלב, יש הרבה ברשימה, מדובר פה על אלפי עובדי מדינה שהתעללו, כן כן שמענו, זה כן יקרה, כי יש פה אלפי עובדי מדינה שהתעללו באזרחים בצורה נוראית, התעלמו מאזרחים, התעללו בהם, על זה אף אחד לא מדבר, כל המערכת המשפטית פה היא לא שווה כלום, לאף אחד אין אמון בה, שרת המשפטים, שר המשפטים, אין לנו אמון במערכת המשפטית, אין לנו אמון. ויש לנו סיבה למה אין לנו אמון. אין לנו אמון, אין פה משרד אחד ממשלתי שמתפקד כראוי. משרד התיירות מתעלם מהעובדה שגונבים כאן מתיירים בכל מקום בעיר הזאת. מוציאים להם את הכסף בכוח, מרמים אותם עם העודף. פנינו למשרד התיירות, זה לא מעניין אותם. אף משרד כאן לא מתפקד, חבר'ה. מה הנושא הראשון שהממשלה צריכה לטפל בו לדעתך? הנושא הראשון, היא צריכה להסתכל בראי, והיא צריכה להגיד האם אני מסוגלת לעזור לכל המסכנים האלה שנמצאים פה, לכל האנשים שנתחנים פה. את זה אני בטוח שהם לא יעשו, אבל זה תקווה, 1% זה יקרה. זה הבעיה, העם לא מרוצה. העם, יש להם תלונות, חסר להם כסף, הנכים לא טיפלו, הבעיה של הדתיים, הבעיה של התחבורה, זה שרוצחים פה אנשים על הכבישים. רוני, תודה רבה לך. הגיע הזמן שמישהו מחברי הכנסת יהיה לו מצפון והוא יבין שה-120 חברי כנסת לא עושים את העבודה שלהם בכלל כמעט. את מרוצה מתוצאות הבחירות? תוצאות הבחירות לא מעניינות אותי, הכל יישאר אותו דבר. אני פונה לשר התקשורת שאמר שלפני שנה הוא יגרום לזה שכל החברות שמשאירות אותנו על הקו שעות, שעות, תוקעים לך תקליט ואתה לא יכול לשים לא את קופת חולים לאומית ולא את ישראכרט ולא את הבנקים. זהו, הכל אוטומטי היום, והבטיחו שבינואר זה ישתנה. אני לא מאמינה שיש שינוי. לא עם הממשלה הזאת ולא עם ממשלה אחרת. זכריה, אתה מרוצה מתוצאות הבחירות? לא. למה לא, זכריה? כי אני לא רוצה עוד פעם בחירות. אוקיי. איזה ממשלה תקום לדעתך? איך? איזה ממשלה תקום לדעתך? ממשלת אחדות לאומית. אוקיי, ברשות? נתניהו כמובן. מה הנושא הראשון שהממשלה הבאה צריכה לטפל בו? נושא החברתי. עוד נושאים שעולים לך בראש? הביטחוני. אוקיי, המתווה של ליברמן, מי התקפל קודם? הליכוד או כחול לבן? ליברמן. אוקיי. לא, כחול לבן או הליכוד, הוא נתן להם תנאים. מי התקפל קודם? כחול לבן התקפלו קודם. אוקיי, השימוע של נתניהו, מה מנדלבליט הולך להחליט? מנדלבליט בסוף יחליט שנתניהו, כמו שנתניהו אמר, אין כלום וכאילו היה כלום. טוב, נושא חוץ ברשותך. נתניהו זנח את הקורדים בניגוד להבטחתו, ישראל יכולה לסמוך עליו? לסמוך על הקורדים? לסמוך על טראמפ, שלא ית... כן, יכולים לסמוך על טראמפ.
לי קוראים צבי פרידמן, אני לא מתבייש, אני בן אדם ליברלי, ומוכן לשמוע פחות או יותר את כל העדות. אתה מרוצה מתוצאות הבחירות, צבי? באופן גדול, המצב העגום, אפשר לקרוא לזה פחות או יותר, זה מה שלא לפה ולא לפה, זה כזה בין הטיפות, איך שקוראים לזה. אוקיי, והיה ותקום ממשלה בקרוב, איך אתה רוצה שהיא תיראה? אני רוצה שתקום ממשלה ושתוכל פחות או יותר, איך להסביר את זה, שתוכל לתת מענה לכל היעדים במה שהם צריכים. פחות או יותר כל אחד, לציבור החרדי, לציבור הדתי, לציבור, כל הציבור מה שהוא צריך, פחות או יותר שתוכל לתת מענה לכל, גם לשכבות החלשים שנמצאים, שהם בעיקרון הם נמצאים בבעיה. כן. הם נופלים בכימי הכיסאות. ואני מקווה שבעזרת השם, שהבחירות הבאות, אם יהיה, יהיה בחירות יותר טובות, ושיהיו התוצאות יותר טובות, והעיקר שיהיה איזשהו כיוון מסוים ששם יהיה בטוח, שלא נצטרך עוד פעם לרוץ לקלפי, והרבה כסף זה הולך למדינה, וזה חבל. בסופו של דבר גם אנחנו האזרחים, אנחנו משלמים על זה, אז נראה לי, בעזרת השם. אוקיי, מה הנושא הראשון שהממשלה הבאה לדעתך צריכה לטפל בו? הנושא הבא שהממשלה צריכה לטפל בו זה נראה לי בנושא של הדיור. למה אני משלם מאוד יקר, אני גר בשכירות, דירה של 60 מטר, משהו כזה, משלם בירושלים איזה כמו 4.5, שזה מאוד יקר. גם זה קומת קרקע, אני חושב האלה שאין להם מימון לדירה, לפחות שיוזילו את המחירים ביוקר הדיור. היוקר הדיור ממש שוחט אותנו. לא יכולים לגמור את החודש, וזה נראה לי הנושא הראשון שאתה צריך לטפל. השכבות החלשים שהם משלמים מאוד יקר לדיור. אנחנו לא יכולים לקום בבוקר, קורסים פשוט. זה נראה לי הנושא שצריך לטפל. אני מאמין שיש עוד הרבה כמוני, שהם לא גורמים את החודש, אני גם לא עשיר גדול, אני עובד עבודה פשוטה, מכניס מעבודה של 6,000 שקל פחות או יותר, אשתי גם לא כל כך עובדת, כל מיני סיבות אישיות שאני לא יכול לפרט, ואני חושב שהנושא של הדיור זה נושא שעומד על הפרק. הבנתי. השימוע של נתניהו, מה מנדלבליט לדעתך יחליט? לפי מה שנראה לי, כל השימוע עם הנתניהו, זה לא נראה לי שהוא עשה פה משהו, כי זה ניסו כבר כמה פעמים להפליל אותו, ועוד פעם ועוד פעם, ובאמת לא הצליחו, אז כנראה שזה כל זה, זה איך אומרים, עבודה בעיניים אחד גדול, שזה לא, לא נראה שזה שטויות, לא לפה ולא לפה. אוקיי, שאלה אחרונה, המתווה של ליברמן, מי התקפל קודם, כחול לבן או הליכוד? אני לא הבנתי את השאלה מה המתווה של ליברמן. הוא הציע להם הצעות מסוימות, שאלה מי מהם יסכים ראשון. אתה שואל מי התקפל ליברמן או... מי יסוג קודם? טוב, נעזוב את השאלה. אז זה נראה לי שיסוג קודם נתניהו, לפי מה שאני רואה. לפי מה שאני רואה, יש לו כאילו, איך אומרים, אורך רוח חזק, והוא באמת יכול לשרוד בכל דבר אפשרי מה שאני ראיתי, במאוד מנעם חריזמטי. אני חושב שהבחירות הבאות באמת נתניהו צריך להמשיך לנהל את הממשלה. זה דעתי. את מרוצה מתוצאות הבחירות, גיטי? לא כל כך. אני רוצה שביבי יהיה וכל גנץ ואלב יהיו ביחד. ובבקשה לביבי, תשלח את החרדים קצת לעבוד. בחורים צעירים, כל היום מסתובבים עם עגלות וילדים ברחובות. לא לימודים, לא עבודה, לא כלום. ובחורים שלנו, הצעירים שלנו, עובדים ומשלמים בשבילהם. לפרנס אותם. והם מטיילים. מה לדעתך הנושא הראשון שהממשלה צריכה לטפל בו? מה לטפל בו? יש הרבה בעיות במדינה. יש הרבה? משהו אחד.
האמת פרח לי מהראש, אבל אני יודעת שצריך. קודם כל שיהיה אחדות בעם. אמן. אמן. קודם כל שיהיה אחדות, שיסתדרו אחד עם השני, שידאגו לכל העולם, כל המדינות. טוב, תודה רבה. וידאגו לעזה. אם יהרגו את החמאס, את כל אנשי חמאס, תאמין לי שכל האנשים בעזה יהיו מרוצים. אני רוצה לומר את דעתי על כל הסיטואציה, על כל המצב הזה שבו אנחנו מצויים. לדעתי אין מנוס משינוי שיטת הממשל, משינוי שיטת הבחירות. השיטה הקיימת פשטה את הרגל. היא מעודדת ריבוי של מפלגות, צריך להעלות את אחוז החסימה לדעתי, ומנהיג המפלגה הגדולה הוא ראש הממשלה. כך גם תובטח הפרדה מלאה בין הרשות המחוקקת לרשות המבצעת ולרשות השופטת. ולא תהיה תלות בין רשות אחת לשנייה. אני הייתי מצפה מן המנהיגים שלנו היום בשתי המפלגות הגדולות באמת להירתם וללכת לממשלת אחדות לאומית רק על הנושא הזה. אתה מרוצה מתוצאות הבחירות? לא, בכלל לא. למה לא? כי לא הייתה הכרעה ברורה, וזה לא טוב. השיטה לא טובה. יכול להיות שאם הייתה השיטה השונה, לא בחירה ישירה. עלה טיפה אחוז החסימה, אז היינו רואים כמה מפלגות לפחות גדולות, ובכל מקרה הייתה הכרעה. אבל לא בחירה ישירה. איזה ממשלה הולכת לקום לדעתך? זה לא עניין של ממשלה. אם נתניהו יוצא מהתיקים שלו, וככה נראה לי שהוא יוצא, כי אם תהיה החלטה אמיתית, לא עניין של נטייה לפי רחשי ליבו של היועץ, אם הוא יוצא מזה, תהיה ממשלה בראשותו. השימוע של נתניהו, באמת, מה מנדלבליט הולך להחליט? לפי דעתי, אני נאחז בכמה מילים שהוא אמר אז, לפני כמה חודשים, המעשים והעובדות ידברו לפניי. זה מה שהוא אמר. זאת אומרת שהוא הולך על פי עובדות. אם הוא ילך על פי עובדות ולא על פי התרחישים של שי ניצן, וכל הקומפרציה, כל ה... העליום, מה שאני, שבאמת נראה לי קצת הזוי, אם הוא ילך על פי העובדות אחד לאחד, אם יהיה שם העובדות שנתניהו צריך לקבל בראש, יקבל. אבל הערכה שלי, אם הוא יצמד למה שהוא אמר, הוא יצא מזה. אוקיי, שאלה קצת שונה. טראמפ זנח את הקורדים בניגוד להבטחתו. ישראל יכולה לסמוך עליו? תראה, טראמפ הוא בבעיה. הוא מנסה לשרוד. מנסה לשרוד, אתם רואים שזה פעם ראשונה שנשיא רוצים להדיח. הוא עושה כל מיני דברים וכל מיני אפשרויות כדי שדעת הקהל תעזוב אותו לטיפ-טיפה. והערכה שלי, לא, הוא לא עושה נכון, הוא לא עשה צעד נכון. הקורדים זה היה גם... הם קשורים אלינו, הם למעשה המגן באגף המזרחי שלנו. זו הייתה תוכנית, אני מעריך שהייתה פה תוכנית גדולה של ישראל. השאלה האחרונה, מה צריך לעשות כדי לשחרר את הצעירה הישראלית שכלואה בסין כרגע, ברוסיה, סליחה? לא, אין ספק שצריך לשחרר אותה, אבל חבר'ה, צריך להיות יותר זהירים. אם כל צעיר ילך לנו ויביא לנו אבנים בתרמיל שלו, באיזה תרמיל, ואנחנו נלך לעסקאות מסין, לא נצא מזה, אבל אוקיי, זה עלה לתקשורת ואיכשהו זה, צריך להוציא אותה משם לעשות איזה עסקה, אבל
דיר בלקום הצעירים, לאט לאט. אתה מרוצה מתוצאות הבחירות, חי? ממש לא. למה לא? כי בתור מצביע הימין, אני חושב שהימין נשאר בבית. אני חושב שהעם ברובו ימני. ובעצם זה שאין תוצאה מכרעת, אז אנחנו בבעיה. איזה ממשלה תקום לדעתך? לא תקום ממשלה. בחירות שלישיות? כן. מה הנושא הראשון של הממשלה הבאה צריכה לטפל בו? מה הנושא הראשון? אפילו כמה. יש המון. יוקר המחיה בעיקר, נושא הדיור. המון. קודם כל להכיל ריבונות כבר. יש לא מעט. קיצור, שיתחילו לעבוד, הם שנה לא ישבו בבית. השימוע של נתניהו, לגבי התיקים של... מה מנדלבליט הולך להחליט? אני חושב שמנדלבליט יחליט שכן יהיה כתב אישום, לא בתיק 4,000 אבל, ובמשפט לדעתי לא יהיה כלום. תראה, יש רדיפה כלפי נתניהו בעיניי. אני לא מצביע לו, אני קצת יותר ימין ממנו, אני חושב שצריך לחזק אותו מימין, אבל אני חושב שהתיקים האלה הם לא תיקים משמעותיים, ולא על זה יקום ויפול ראש ממשלה בישראל, בעיניי. וזה יפקוס במשפט, לא בשימוע. אוקיי. שאלות אחרות. טראמפ זנח את הקורדים בניגוד להבטחתו. ישראל יכולה לסמוך עליו? ישראל צריכה לסמוך רק, אך ורק על עצמה, נקודה. זה הכל. אוקיי, ומה צריך לעשות כדי שתשוחרר הצעירה הישראלית שנכלאה ברוסיה? מה המדינה צריכה לעשות? שוב, זה גם, זה... לצערי זה על... נושאים פוליטיים הצעירה הזאת נמצאת שם. בעיניי פשוט לעשות סוג של מסע ומתן על האקר הרוסי יחד איתה או משהו כזה ולנסות להחזיר אותה כמה שיותר. היא קורבן לפוליטיקה זולה בעיניי.